רק להגיד, ראיתי תופעה של משפחה מקסימה, ונהניתי מכל רגע. סוג הפרעות שכבר לא קיים היום, זה סוג הומור שכבר לא קיים היום. זה פשוט היה כיף להיות פה. תודה רבה לכם. בכלל קיבלתי 2 נשיקות. כן, אחת מכל אחד. עכשיו אני אתן לך תגידי גם. תודה רבה. תגידי את שלך. תודה, אהבתי כל רגע, צחקתי ואין כמו לצחוק. ועם המון לב, עם המון אהבה. ואני מודה לך. היום היא הודיעה זה. אני רוצה לומר שההופעה של יעל הייתה הופעה מדהימה, מאוד מצחיקה. סיפור חיים מדהים, שלכאורה נראה פשוט, אבל מאחוריו יש הרבה רמזים והרבה סיפורים קטנים שמציגים את התמונת באור מאוד מצחיק ומהנה. אני ממליץ מאוד, ואני אפילו חושב להביא את יעל אלינו לבסיס, שגם חבריי ופקודיי ייהנו מההופעה המדהימה הזאת. איזה כיף לי, איזה כיף. תודה רבה. עכשיו תורי. מקסים. זו פעם ראשונה שאני פגשתי את יעל. אני בטוחה שזה לא פעם אחרונה. העברת המסרים בצורה הומוריסטית, מקסימה, עממית, אותנטית, בגובה העיניים, שאי אפשר שלא להתחבר. מצחיק, מרגש, נפלא, ולא פעם אחרונה יעל. תודה. מתוקה, תודה רבה. באמת תודה רבה.